אמרנו שהתפילה, פירוש המילה תפילה זה קשר. נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי כשנולד נפתלי. אמרנו שמכיוון שפירוש המילה הוא קשר, פירוש המילה תפילה הוא קשר, אז בכל מקום אפשר להחליף את המילה בתפילה קשר. עכשיו אמרנו שקשר תמיד מתחיל רק למשהו שאתה לא מחובר איתו. אתה לא יכול לקשור שני דברים שהם לא מחוברים. אתה יכול לחבר שני דברים שהם לא מחוברים? מבינים מה אני אומר? אני לא יכול לאחד את זה ואת זה לדבר אחד. אני יכול לחבר אותם, אני יכול להצמיד אותם, הם לעולם לא יהיו אחד. אחד יכול להיות רק במקום שאתם כבר אחד, ועכשיו אתה חושף את הקשר הזה. כלומר, לקשור זה לחשוף את הקשר שקיים. הדבר הזה קשור, ואני כל הזמן חושף את הקשר שקיים. כלומר, מיד הבנה ראשונה, זה לא מתחיל ממני. דוגמה, הקשר בין אבא לאמא, בין אבא לבן, קיים כבר בלי קשר למצב שבו הוא נמצא. הקשר הזה קיים בלי קשר לילד. עוד לפני שהילד נולד, קיים הקשר הפוטנציאלי בין האבא לילד. כלומר, אבא וילד קשורים. כשאתה מדבר עם אבא, מה אתה עושה? חושף את הקשר שממילא קיים. במילים אחרות, אתה תמיד קשור לאבא. כשאתה מדבר עם אבא, אתה חושף עוד יותר את הקשר שכבר קיים. קשר זה תמיד משהו שמתחיל לא ממך. כי אם זה מתחיל ממני, ניתן את מה שאמרנו לפני הרבה זמן, אבל נחזור עליו שוב. כל דבר שמתחיל ממני, כנראה שהוא לא אמיתי, כי זה התחיל ממני. כנראה שהוא לא יהיה נצחי, כי הוא התחיל ממני. כנראה שאני לא אוהב אותו, וכנראה שהוא גם ייפסק. כל דבר שכפו אותו עליי, אני אוהב אותו, הוא יהיה נצחי, הוא יתמיד, והוא אמיתי, וכנראה גם, וכנראה הוא הגילוי יותר אמיתי שלי. כלומר, כל דבר שכופים עליי, הוא יותר אני, מאשר דבר שאני בוחר בו. אפשר להמשיך? להמשיך או שאתם, אני שומע שקט כזה. מה? מה השאלה? נכון? נו. אוי, תוררתם קצת, שאמרתי משהו כדי להעיר אתכם. לחדד את זה קצת לעומק. כל דבר שאתה בוחר אותו, מה הבעיה כשאתה בוחר? אז מחר אני גם לא רוצה. אז זה לא אמיתי. ומחר השכל שלי יחשוב אחרת. במילים אחרות, מה הסיכוי שלא תתגרש? בטוח תתגרש. כי היום אני רוצה משהו. תגיד לי, אתה משתנה במהלך החיים? הרצונות שלך בגיל 30 יהיו כמו הרצונות בגיל 22 שהתחתנת? אז בטוח שתתגרש. אם אני בוחר, אז עכשיו אני לא רוצה. אם אני מרגיש, עכשיו אני לא מרגיש. אם זה מתחיל ממני, זה בטוח ייפסק. לכן חייב להיות, כל קשר שמתחיל ממני הוא תלוי בי, מתי שהוא ייפסק. זה גם לא אמיתי. בינינו, אתה גם בגלל זה לא אוהב אותו. כל קשר שלא בחרת בו, סביר, את אמא לא בחרת, כפו אותך על אמא, וכפו את אמא עליך. אף אחד מכם לא בחר את אמא שלו, ואף אחד מכם לא בחר את אבא שלו, את האחים שלו. מכיוון שכפו אותך על זה, זה נצחי, כי זה לא מתחיל אצלך. שנייה. מכיוון שכפו אותך על זה, זה לא ייפסק לעולם. מכיוון שכפו אותך על זה, אתה כפוי על זה, אתה באמת אוהב את זה. אפשר, אני אגיד ככה, אפשר לא לאהוב את הגוף שלך, כפו אותך עליו. אפשר, וואלה אם הייתי בלונדיני, וואלה אם הייתי בלונדיני, וואלה אם הייתי בלונדיני. קוראים לזה מחלת נפש. אפשר לא לאהוב את הצבע העיניים שלך, אבל זה אתה. אז את מה אתה לא אוהב? את עצמך? כן, מה שכפו עליך. אמרתי, קוראים לזה מחלה. או שלא. או שלא. אולי רק מתוך ההבנה. זה לא אמיתי אבל, שאתה אומר, לא, זה אמיתי והכל, אבל אתה לא יכול להגיד 40 יום, כי אתה יודע שאתה מוכר אותה, אף אחד לא כפה עליך. נו, אז איפה הקושיה? אתה לא קורא
אתה צודק, בשיעורי זוגיות ננסה להבין את הסוגיה הזאת סביב איש ואישה, אבל אתה צריך לדעת שרק אם אדם חושב שהוא בחר את אשתו, אז הוא לא צריך להגיע לעוצמה של קשר. אני אגיד לך, אם אתה בחרת את אשתך, נעבור לצד שני, אם אני אגיד לך, תקשיב, היא זאת שיועדה לך מאז ומתמיד, איפה תהיה יותר עוצמה שלך עם נישואין? כלומר, כפו אותה. אז לעצם הדיון נוכחתי, אחרי זה נסביר את נושא הזוגיות. לא, מה זה שבע שיועדו לו, לא יודעת, חשבתי 120, לא יודע כמה. כל אחד, אני רק אומר לך, בהבנה הפשוטה שלך, מתי זה יותר בעל עוצמה? כשאתה בחרת או אתה אומר זה הייעוד? מעליי. תודה, זה מה שרציתי להוכיח. לדיון איך עושים עם אשתך נדבר בפעם אחרת, זה לא שיעור על זוגיות. אבל למה שרציתי להוכיח, שזה כפוי עליך, זה הרבה יותר עוצמתי, גם אתה מודה. כן, אבל זה לא תלוי בך. זה לא הנושא. במילים אחרות, כל דבר שהוא כפוי עליך לא מתחיל אצלך, הוא הרבה יותר אמיתי, הוא הרבה יותר נכון, אתה הרבה יותר אוהב אותו ואתה הרבה יותר מתחבר אליו. את האוכל של אמא שלך אתה אוהב, כפו אותך עליו. אני אומר לך, האוכל לא טעים של אמא שלך. למה אתה אוהב אותו? נגמר הדיון. כנ"ל את הצבע גוף, כנ"ל את המשפחה, כנ"ל את העדה, תראה איזה עדה נפלת. למה אתה אוהב את זה? כי אתה כפו אותך על העדה, מישהו פה בחר להיות אשכנזי, אתם חושבים? כפו אותו. אין סיכוי, נכון? מישהו פה בחר להיות, אני יכול לתת עוד עדות ככה, כן, הנה אשכנזי, כן. בסוג מסוים כן, עוד רגע נסביר, אבל למה? כי כל דבר אתה יכול לשבש את הבחירה. כלומר, אם אמא תקה אותך מגיל אפס, כנראה שלא תאהב אותה. ברור שיש ביניכם משהו שלא מתחיל ממך וממנה. אבל מגיל אפס היכו אותך, אז אתה גדל במרחק מאמא. אתה אפילו, כל פעם שאתה רואה אותה, אתה בורח. מה זה, הוא רואה את אמא מתקרבת, הוא מיד מרים את היד, נכון? אם מגיל אפס היית גדל בצורה בריאה, התורה הייתה הדבר הכי טבעי והכי בריא, זה פשוט. אבל עכשיו מה לעשות, הגענו כבר למקום, אתה ילד מוכה, מצד על הדוגמה, עכשיו צריך לטפל בילד מוכה. טוב, בוא, יש מכון לילדים מוכים, מבחינת עצמו, מטפלים שם בכל הילדים המוכים מהתורה, מסדרים את העניינים. אבל זה לא רק מוכה כזה, אתה באמת לא אוהב את התורה. אני אגיד ככה, גם מי שאוהב את התורה, היא מתקרבת ברמה לאולי למדס טוב, אבל זה עדיין לא התורה, זה לא. היא מתקרבת ברמה לאיזה טיול נחמד, כי עובדה שלטיול אתה תלך מהר מאוד, ואתה לא תאחר ואתה תרוץ. כמובן שלא משתווה לשעתיים ביום סיירות, זה פשוט לא, זה מתקרב. כן. עזוב, לא משנה, נו, זה סתם שאלה מהצד שדניה. בואו נחזור רגע אלינו, בסדר? כן. נכון. כי אני מבין ששמונה עשרה שנה זה לא עבד, אז בואו נתחיל אחרת. כן. כי אני חושב, זה כמו שאני אתן לך דוגמה, אדם מתרגל לעשן. למה הוא התרגל לעשן? עכשיו יש לו כבר בגוף חוסר בניקוטין. תגיד לי, לעשן זה בריא? לכפות עליו להפסיק לעשן? אם אני אכפה עליו להפסיק לעשן, מה יקרה? אחד, שתיים, יגיעו מחלות יותר קשות. אם הוא לא הרס את הטבע שלו. לא אמרתי לכפות, אמרתי מה שכפו עליך. אני לא כופה על אף אחד. לא, אל תמרו לי מיד טוב, אז בוא נקפה את הכל. רק אני מחדד. ברור שהטבע שלך זה לא לקחת סמים. בסדר? ברור. אבל אם עכשיו אני לא אתן לך כלום, אז יכול להיות שאני רק מזיק לך, כי התרגלת לזה כבר. אז בתהליך איתי, אני אגיד ככה, להסתובב כל היום עם האייפון הזה, זה טוב? ברור שזה לא בריא. ואם אני אקח לך את האייפון, אז אתה תיפול לדברים יותר חמורים. אולי תיפול לזה, אולי תיפול לזה, כי התמכרת. אז עכשיו בתהליך איתי צריך להוציא. אבל אין ספק שהתהליך הפנימי, אני אגיד ככה, מה שכפו עליך הוא הדבר שהכי אתה. ואליו צריך להגיע, רק שום דבר לא מגיעים אליו בכפייה. עם אמא, הקשר שלך עם אמא הוא קשר, אני אגיד ככה, שלא מתחיל אצל אמא. אם אמא תכפה את עצמה עליך, אתה לא תאהב אותה. למרות שהקשר לא מתחיל ממך. אם היא תכפה את עצמה עליך, אתה לא תאהב אותה. אם האחים יכפו אותה, אתם מכירים, בסדר, לא, אנחנו חיים בתוך עמנו. כן, נמשיך? אז אם ככה, אנחנו מגלים עכשיו משהו מאוד גדול. כשהדבר לא מתחיל ממני, הוא הרבה יותר גדול. וכמה שהדבר לא מתחיל ממני, הוא דבר יותר טוב, הוא יותר אלוקי, הוא יותר נצחי.
הוא יותר רוחני. ואני מבין שאם אני מזהה דברים שלא מתחילים אצלי, אני מבין שהם בשורש הרבה הרבה יותר גדול. שלושה דברים. החיים שלי לא מתחילים אצלי. נכון? כיוון שהחיים שלי לא מתחילים אצלי, אז הם כנראה משהו גדול יותר. כי אם החיים שלי לא מתחילים אצלי, זה הדבר מאוד מאוד קטן. שתיים, הרצון שלי לאכול לא מתחיל אצלי. אף אחד מכם לא בוחר לאכול. הוא נולד רעב. כתינוק הוא כבר רעב. הוא תמיד רוצה לאכול. הרעב זה אלוקי. קנה למשיכה לבני המין השני, זה אלוקי. וקנה לרצון ללמוד. תינוק כל הזמן רוצה ללמוד. אתה יכול לשבש כל רצון, אבל הרצון הזה הוא רצון טבעי. עכשיו הגענו לעוד, ודיברנו, אתם זוכרים בשיעורי אמונה, שגם אמונה לא מתחילה ממך. אמונה לא מתחילה ממך. קודם כל הבורא מאמין, ואתה חושף את האמונה הזאת. זוכרים, דיברנו על זה. עכשיו עלינו עוד קומה. לדעת שגם התפילה לא מתחילה ממך. באמת, התפילה והקשר עם הבורא לא מתחילים אצלך. התפילה והקשר עם הבורא זה אלוקי, ואתה רק חושף אותם כשאתה פה. אתה רק חושף אותם כשאתה פה. כי אם אמרנו שתפילה פירושו קשר, אז הקשר שלך עם הבורא, אצל מי הוא התחיל? אצלו. נכון? הקשר שלי עם הבורא מתחיל דרך הבורא. הקשר שלי, האמונה שלי אצל הבורא מתחילה עם הבורא. הבורא הוא זה שמאמין. הקשר שלי אל הבורא, הקשר שלי אל הבורא מתחיל עם הבורא. אז אם ככה גם התפילה היא מתחילה אצל הבורא. ואם ככה, התפילה היא תמיד מקושרת. התפילה היא תמיד מקושרת. כלומר, אתה תמיד מקושר לבורא, רק כל השאלה היא מתי תחשוף את הקשר שיש לך לבורא. כן. למה? זה מה שאמר הפילוסוף בכוזרינו. חוזרים כל פעם אותה נקודה. אם הוא בוחר, הוא קטן. זה אותו עיקרון, ביום שלישי לא להרבה בשלישי וראשון, בסדר? יום שלישי נגמור את הפקוזרי, אל תדאגו, נגמור את הפילוסוף, זהו, נוקאוט, בסדר? אז בואו נראה, התפילה המתמדת של הנשמה, הרב קוק, רואים? זה הקדמה לעולת ראייה, זה בתחילת עולת ראייה, זה הפסקאות שלפני. התפילה המתמדת של הנשמה, אני קורא את כל הפסקה ואז נסביר. התפילה המתמדת של הנשמה מתאמצת היא תמיד לצאת מן ההיעלם אל הגילוי. להתפשט על כל כוחות החיים של כל הרוח והנפש וכל כוחות חיי הגבייה כולה, והיא משתוקקת גם כן לגלות את מהותה וכוח פעולתה על כל הסביבה, על כל העולם והחיים. ולשם כך צריכים אנו לחשבונו של עולם שבא על ידי תורה וחוכמה, ונמצא מתוך כך שעבודת התורה כולה וכל חוכמתה היא התגלותה המתמידה של תפילה הכמוסה של תפילתה הכמוסה של הנשמה, נשמת כל חי תברך את שמך השם אלוקינו. נתחיל. התפילה המתמדת של הנשמה. בוא נחליף את המילה תפילה בקשר. הקשר המתמיד של הנשמה. כי אמרנו שזה פירוש המילה תפילה. הקשר המתמיד של הנשמה, הקשר המתמיד של הנשמה עם מי? עם הבורא. הקשר המתמיד של הנשמה, אני אומר את אותו משפט כל רגע אני משנה אותו. הקשר המתמיד של הנשמה עם הבורא. הקשר המתמיד שלא מתחיל מהנשמה. הקשר המתמיד שלא מתחיל מן הנשמה עם הבורא. מתאמץ כל הזמן להתגלות יותר ויותר. מתאמצת היא תמיד לצאת מן ההלם אל הגילוי. הקשר המתמיד של הנשמה עם הבורא רוצה כל הזמן להתגלות יותר ויותר. כמו שאמא רוצה כל הזמן לנשק את הבן שלה כמה שיותר. כמו שאתה רוצה כל הזמן כמה שיותר לגלות את האהבה שלך לאשתך או לילדים או לאמא או לכל דבר אחר. או לגופך אפילו. לגופך. הקשר התמידי, נסו לקחת את זה לכל מקום אחר. הקשר התמידי, התפילה המתמדת של הנשמה מתאמצת היא תמיד לצאת מן ההיעלם אל הגילוי. לצאת מן ההיעלם כי נעלמת, הקשר הזה נעלם, לא רואים כרגע את הקשר שלי לבורא. הקשר שלי לבורא הוא בהעלמה, ואני כשאני מדבר, אני חושף אותו. עכשיו תזכרו במשל שאמרתי, כשאישה מבקשת מבעלה פרחים, מה היא בעצם מבקשת? היא לא רוצה את הפרחים, היא רוצה את הקשר. כשמישהו בא למישהו ושואל אותו, מה נשמע, מה שלומך, איך היה? מה הוא רוצה? איך היה? בסדר, זה מאוד נחמד איך היה, בעיקר. הקשר, השיח. ולכן אם אתה תגיד לו, אני אכתוב לך מכתב איך היה ותקבל. לא, לא, זה לא מה שרציתי. מה נשמע איך היה אתמול? אני אכתוב לך את זה עוד רגע על השולחן ותוכל לרוקרו בפתק. מה אתה רוצה? כאילו מה? הוא לא רוצה את המידע מה היה, הוא רוצה את הקשר. המידע, התקשורת,
היא דרך לחשוף עוד יותר את הקשר הפנימי שקיים עם אלה. היא דרך עוד יותר לחשוף את הגילויים הפנימיים, גילויי החיים הפנימיים האלוקיים שקיימים בכל אחד ואחד. מתאמצת היא תמיד לצאת מן ההלם אל הגילוי, להתפשט על כל כוחות החיים. של כל הרוח והנפש וכל כוחות חיי הגבייה כולה. כלומר, התפילה הזאת, הקשר הזה, התפילה שאתה מתפלל, ולכן כל ההודעות וכל הבקשות וכל התחינות וכל השבח שיש בתפילה, כולו ומטרתו הוא הקשר. בעצם למה אתה מתקשר? למקור החיים שלך. לכן אדם אחרי תפילה טובה צריך לצאת הרבה יותר טוב. אדם שהתפלל, לא יכול להיות שאדם נעמד בתפילה ויצא מהתפילה באותה צורה. אם אדם נעמד בתפילה ויצא מהתפילה באותה צורה, אותו וסימן לו שהוא לא יתפלל. כי הוא לא יתפלל כמו שצריך. לעמוד בתפילה זה לצאת אדם אחר. אתה מקבל כוחות חיים. אתה מתקשר, כמו שלא יכול להיות שאדם, אני אתן דוגמה אחרת. אני מקווה שלא יכול להיות שאדם שיושב לשיחה אישית עם הרם שלו ויוצא מאותה שיחה באותו דבר. למה לא יכול להיות? כי עבר פה משהו, נכון? עבר פה משהו. ואותו דבר לא יכול להיות אדם שעומד לשיחה עם אבא ויוצא מאותה שיחה באותה צורה. אם כן, זה לא היה שיחה, זה סתם עברת מידע. ואותו דבר, ועל אותו יציר לא יכול להיות שאדם עומד בתפילה ומדבר ומתקשר עוד יותר וקושר את עצמו עוד יותר למקור חייו, ומקור חייו עוד יותר מתגלה בקרבו כל רגע ורגע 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 ויוצא באותה צורה. אם כן, אז אותי שלא ליבו יתקשר, אלא פיו מלמל מילים, ושכלו אולי אמר מילים, אבל ליבו לא היה שם. ותפילה זה בינת הלב, זה להביא כמה שיותר את הלב לשם. אמר לי מישהו, אני כל היום נמצא במכינה. אמרתי לו, כן, והלב איפה? אמר לי, זה נכון, הלב שלי לא פה. אמרתי לו, טוב, נו, אז עכשיו שיהיה בהצלחה. זה שאתה נמצא פה כל היום, זה בסדר, אבל הלב שלך לא פה. ואם הלב שלך לא פה, לא יעזור כלום, אתה יכול להיות בכל השיעורים, אבל הלב שלך לא פה איתנו. והשאלה היא, איפה הלב? איפה הלב נמצא? איפה המקום שבו הלב נבנה? והיא משתוקקת גם כן לגלות את מהותה וכוח פעולתה על כל הסביבה ועל כל העולם והחיים. אבל כדי לגלות אותה מה אנחנו צריכים, ולשם כך, כדי לגלות את הכוח הזה של התפילה, איך היא פועלת, איך היא פועלת על הסביבה, אתם רואים? על כל הסביבה ועל כל העולם והחיים, צריכים לנו לחשבונו של עולם שבא על ידי תורה וחוכמה. בעלים אחרות, מי שלא לומד תורה כנראה לא מתפלל. כי מה מטרת הלימוד תורה? כמו שאמרנו, עם אמונה. יש מעיין פנימי. המעיין כל הזמן מנביע חיים, הוא מנביע זה. אני אומר לכם, זה מעיין עצום עם המון כוחות שרק רוצה לפרוץ החוצה של חיים. ויש אבנים שחוסמים את המעיין. עד שאתה לא מסכל את האבנים, זוכרים את הלימוד של אמונה. האמונה היא לא שכל ולא רגש. כלל ראשון. מה היא? גילוי יותר עצמי יסודי של מהות הנשמה. זה הדפים באמונה. אבל מה? בעת החלה שורה, שהיא נחלשת, באים השכל והרגש לפלס לדרך כדי להופיע יותר בחיים. לפלס דרך להופעה יותר כבירה בחיים. זה תפקיד השכל והרגש. אותו דבר גם על אותו עיקרון פה. התפילה זה הכוח הפנימי ביותר של הנשמה. התפילה זה הבינה הכי גדולה של הנשמה. זה הגילוי הגדול ביותר, בינת הלב, זה הגילוי הגדול ביותר של ההתקשרות בינך לבין הבורא. אדם שלא מתפלל, אדם עצוב הוא. ואומלל. תפילה זה המקום שכשאתה מסיים אותו, אתה מרגיש, וואו, אני לא יודע אם מישהו מכם יצא לראות אנשים שסיימו מדיטציה טובה, סיימו איזה סדנה טובה, סדנה רוחנית טובה, וואו, וואו, אני הולך, אני עם המון אנרגיות, אדם מסיים תפילה, הוא צריך להיות עם המון אנרגיה. הוא עכשיו מחפש איך לקרוא את העולם, איך לכבוש את העולם. אדם מסיים תפילה, הוא צריך להיות עם, וואו, כאילו זה. אדם שעבר תפילה טובה, הוא במקום הוא מלא מקום עוצמתי. רק אנחנו לצערנו, כמו כל דבר, התרגלנו לעשות אותו, ואנחנו לא מנסים לשים שם את הלב בכלל. אני אומר לכם, ככלל, כל אדם שלפני תפילה יעצור רגע, נחשוב על החיים שלו קצת. יעביר את החיים שלו רגע מול העיניים. ואז יעמוד בתפילה, התפילה כבר תהיה במקום אחר. כי הבעיה, אנחנו עושים את הכל על אוטומט. וכשאתה עושה את הכל על אוטומט, אז זה באוטומט רץ כבר לשלב הבא, לשלב הבא, לשלב הבא. אתה לא מצליח להגיע למקום הרבה יותר גבוה. וככל שהחיים הם לא על אוטומט, אלא אתה רוצה רגע להתכוון, אמרתי שמישהו יעצור, אפילו יחשוב מה חשוב לו בתפילה. הבקשות זה כלי, אבל אפילו מה חשוב לו בבקשות בתפילה. כל התפילה כבר תהיה במקום אחר. טוב. ולשם כך צריכים לנו לחשבונו של עולם שבא לידי תורה וחוכמה.
ונמצא מתוך כך, עכשיו הוא משלב לנו את התורה ואת התפילה, נמצא מתוך כך שעבודת התורה כולה וכל חוכמתה היא התגדלותה המתמידה של תפילה כמוסה של הנשמה. תראו איזה משפט ארוך ומרתק, איך הרב קוק קושר את שניהם ביחד. ונמצא מתוך כך שעבודת התורה, לימוד התורה, ההתעמקות בתורה וכל החוכמה של התגלות בתורה, הלוא מה זה לימוד תורה? כשאתה לומד תורה, מה אתה לומד? דפים? מילים? מה אתה לומד? מה אתה לומד בתורה? מה זה חוכמה אלוקית? חוכמה אלוקית שמה היא עשתה? חוכמה אלוקית שמה עשתה? שהיא ברא את העולם. כשאתה לומד תורה, אתה לומד החוכמה האלוקית שיצרה את העולם ויצרה גם אותך. וכל רגע בתהליך של יצירה. כלומר, אתה כל רגע בתהליך עמוק של בנייה, של יצירה, של עבודה, כשאתה לומד את אותם מילים. כשאתה לומד את אותם מילים ובוחש באותם מילים ומתפלפל באותם מילים, אתה מגיע לאותו חשבונו של עולם ביצירת העולם. ונמצא מתוך כך שעבודת התורה, תראו את המילה עבודה, וכל חוכמתה, החוכמה שמתגלה איתה, היא התגלותה המתמידה של תפילתה הכמוסה של הנשמה. תסבירו את הביטוי הזה. תפילתה הכמוסה של הנשמה. קשר שלא מגולה, איך הוא מתגלה אז? מה זאת אומרת לא מגולה? כי למה הוא לא מגולה? כי בנינו מסכה. קוראים למסכה הזאת גוף. בנינו למחרות, תראו איזה כישלון. איזה קשר לוגי בתוך אותו דבר. כדי שאבא יתגלה, מה הוא צריך לעשות? כדי שאבא יתגלה, להוליד ילד, נכון? אבל ילד זה לא אבא. איך אבא יכול להתגלות ולהישאר אבא? הוא לא יכול. הוא לא יכול. כלומר, כשאבא מתגלה, אוטומטית זה לא הוא. אבל זה הגילוי. לא הבנתי. מסכה, מה היא עושה? מסתירה? מסתירה מכסה. ו? מה היא? כלומר, המסכה היא גם מגלה וגם מכסה, באותה מילה. המסכה, בצורה שהיא מכסה, היא גם מגלה. שמתי מסכה של ליצן, אני גיליתי מי אני רוצה להיות. המסכה שאני יוצר היא מסתירה ומגלה באותו היבט, נכון? אמיתי? המסכה היא גם מסתירה וגם מגלה, בסדר? הגוף שלי הוא מכסה ומגלה. אותי? אין לנו מושג מי זה עומר פורמן עד שהוא לא נולד. מצד שני, מהרגע שעומר פורמן נוסע בתוך גוף, כבר אי אפשר להיפגש איתו. הגוף זה הכלי הגדול ביותר של הגילוי שלך, כאילו לא שמת בגוף לא יכלת להתגלות, וזה הדבר הכי קשה לנו לגלות אותך. פעם נתתי את המשל עם הרתח, אתם זוכרים? עם העיניים, כן, זוכרים? זה בדיוק אותו דבר. ככל שאתה יותר מתגלה, אתה יותר מסתיר. כלומר, הנשמה מתגלה, הקשר מתגלה, כמו שיגל נראה לי אמר, הקשר מתגלה על ידי תפילתה הכמוסה של הנשמה, הקשר מתגלה כל רגע מהרגע שנולדת, עכשיו הקשר גלוי, גלוי, רואים, אתה אלוקי. עכשיו צריך כל הזמן לחשוף את הקשר גלוי נסתר שקיים פה. כן, עוד. זה נביא. מה משה רבינו היה? אספקלריה מהירה. עכשיו, כל נביא היה צורות שונות של חסימה. אתה חסום מאוד, אני חסום מאוד, לא יודע מה אתה. אני חסום מאוד. ככל שאני יותר עובד על המידות, אני יותר מנקה. אני יותר מנקה, החיים שלי יותר מתגלים. תאר לך שאתה מסתכל החוצה דרך חלון מלוכלך. אם אני אסתכל דרך חלון אדום, מה אני רואה? הכל אדום, נכון? אבל אני אפילו לא יודע שאני רואה את הכל אדום. כי מגיל אפס אני רואה את הכל אדום. אז אני לא יודע שזה אדום. אולי זה אדום? זה מה שאמרתי. אולי הוא באמת אדום. אני מסכים. לכן זה מאוד בעייתי. לכן אנחנו לא נפסוק הלכה על בסיס נביא. כי מה הוא רואה? מי אמר לך שהוא רואה טוב? וכל נביא היה לו מסך אחר, גם לך. הנביא היחידי שלא היה לו שום מסך זה, לכן פוסקים הלכה רק ממשה, לא פוסקים הלכה מיחזקאל, פוסקים הלכה רק ממשה רבינו. אין נביא אחד שפוסקים ממנו הלכה.
מה פירוש המילה לחשוף את עצמנו? כלומר? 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 מה זאת אומרת לגלות? לסלק את האני ולהיות הוא. כי האני זה עוד צבע. מה? כי אף נביא, כי כל נביא היה לו צבע אחר. שהתגלה דרך מסכים אנושיים. זה המסכים. מה? רמות בנבואה. לא, משה רבינו אמרתי. כן. כל נביא היה קומה אחרת, גם אתה נביא. כל נביא הוא קומה אחרת של חשיפה. וככל שהחשיפה, מה זה חשיפה? ככל שאתה יותר כלי, כלי שרת. ככל שאתה יותר מכין את עצמך להיות כלי, ככל שאתה יותר מנקה את הכל, להיות באמת כלי נקי, אפשר הרבה יותר ללכת איתך. אבל ככל שיותר אני, האגו, נמצא, אנחנו מבינים שאין מה ללכת אחריך. זה לא ביטול עצמיות? הפוך. תעזבו את המילה עצמיות. מה זה? כן, אמרת את אותה מילה. מה, יד? מה, בלי המילה אני, תגיד רק מה זה. אלוקי. תודה. עכשיו, מה השאלה? מצוין, אני איתך. האלוקי, ולכן מה? כמה שאתה יותר מגלה את האלוקי שבך, ולא שבו, ולא שבו, ולא שבו, אתה הרבה יותר רוחני, אתה הרבה יותר רואה, אתה הרבה יותר קשור. לכן, דרך אגב, תכונת המנהיגות בעם ישראל, מה היא? ענווה. לא תראו מנהיג אחד שהוא לא ענו. מי הולך אחרי בן אדם שהוא לא ענו? אתה מוכן ללכת אחרי מישהו לאש? אחרי השחצן הזה? מה, ואם הוא טועה? 50% שהוא טועה, לא, הוא רק בן אדם. אתה לא הולך אחרי אף אחד? רק אם הוא בעל ענווה, כי אם הוא בעל ענווה, אתה מבין שזה לא הוא פה. זה לא הוא פה. הם בעלי ענווה. בכנסת? גם בכנסת אתם תראו הרבה בעלי ענווה. אחד, שתיים, אני לא יודע, ואתה לא שומע היום על אובדן המנהיגות? ואנשים אומרים, אין מנהיגים? זה חלק מזה. מה? ולכן חז"ל לא רצו לקבל אותו. עכשיו תראה את המחלוקת, נדון בה הרבה. ומה רבי עקיבא חידש שם? ומה רבי עקיבא אמר? יש שם פירושים שבר כוכבא היה במיוחד כזה, כי הוא רצה לחדד משהו שם. לא ניכנס לזה עכשיו, בסדר? מה תגיד על בן אדם ש-40 יום ו-40 לילה לא אכל ולא שתה? אז יש לו גוף או אין לו גוף? משה רבנו. איזה מגבלה הייתה לגוף הזה? בא באש, הלך, חזר. כלומר זה... בין מסתדר מה? אתה מבין שככל שהאין סופי הוא העיקר, אז הסופי הוא פחות סופי. ואם נכון, ככל שאתה נותן מקום לסופי, אז הסופי מגביל אותך. לא, הרבה יותר. למה? תסביר לי, תסביר לי למה, כן, כי? אני אחדד רגע, בואו נתחיל יותר מזה. ככל שאתה, עזבו, תורה בחיים, בסדר? ככל שאתה יותר מתעסק במוגבל, המוגבל יותר מגביל. ככל שאתה יותר מתעסק בתוכן ולא במוגבל, אז הוא פחות מגביל. כמה שאתה יותר עסוק בסוף, הסוף יותר סופי. כמה שאתה יותר עסוק באין סוף, אז הסוף הוא לא אין סופי. נסביר. אני חושב שכל אחד פה מרגיש שהוא יצור אינסופי. זה מה שנקרא משמעות לחיים. עוד לא נולד השולחן שחיפש משמעות, כי הוא לא אינסופי. עוד לא נולד הכלב, הנמלה, וכל בן, כל דבר שהוא לא מחפש משמעות. למה אתה מחפש משמעות? מה פירוש המילה משמעות? תוכן, מה? תוכן למה? תוכל. מטרה למה? אתה מיד אומר, החיים שלי לא נגמרים בגוף. כשאדם אומר שהוא מחפש משמעות. תחליט למה? שימו לב, הכל נכון, תחליט. כשאתה אומר, אני מחפש משמעות, ואני יודע שיש משמעות, אתה אומר, החיים הם יותר מהגוף הזה. החיים יותר מהגוף הזה. כי לא יכול להיות שבאתי רק לחיות. זה הפירוש המילה משמעות. אתה לא מחפש משמעות להיום בבוקר. היום בבוקר משמעות לך לאכול ארוחת צהריים. אתה מחפש משמעות לכל מהלך החיים שלך. כשאדם מחפש משמעות, הוא בעצם אומר, החיים יותר גדולים ממני. בסדר? אם החיים יותר גדולים מהכלי הזה שכרגע אני נמצא בו, אני מבין
שהכלי הזה, מה שהוא יכול לעשות, הוא רק יכול להכיל את החיים. הוא לא יכול יותר מזה כלום. כמו המים, שהם חסרי צורה, חסרי צבע, והם נכנסים בתוך כלי, נכון? ככל שהכלי משתנה, גודל המים משתנה. בסדר? אם עכשיו יש פה נהר אינסופי, כי אני מרגיש שהחיים שלי הם אינסופיים, אם יש פה עכשיו נהר אינסופי, אנחנו נראה הרבה חיים זולגים החוצה. למה? כי הכלי לא מסוגל להכיל יותר חיים. גודל החיים שתהיו בך זה כפי גודל הכלי. בסדר? זה פשוט, אני לא מחדש כלום. כמה מים יוצאים מהמעיין לאגן הניקוז? מה שאגן הניקוז יכול, כל השאר גולש. ככל שהכלי יותר גדול, התוכן הוא יותר גדול. התוכן, המים הם אינסופי, זה אלוקי. ריבונו של עולם זה המים. הוא כל הזמן מזרים חיים. מזרים חיים ומזרים חיים. כמה שאתה יותר מגדיל את הכלי, עבודת המידות, בניין המידות, בניין האישיות, ככל שאתה יותר מגדיל את הכלי, אתה נותן הרבה יותר תוכן של חיים בתוכך. נכון? מי שמגדיל את הכלי מאוד, אבל לא רק להגדיל את הכלי, אלא אפשר להגיע למצב ש... ככל שכלי יותר גדל וגדל וגדל, מה אתם יכולים להגיד שזה? אין כלי. זה בדיוק הביטוי של משה רבינו. למה אין כלי? ברור שיש כלי גשמי. בסוף משה מת. אבל הכלי הוא זה, הוא גדל ככל שהמעיין גדל. בדיוק. כי הוא מתחבר למקור גדול יותר. עכשיו, כל אחד מהנביאים, יש כאלה שהכוס הייתה מלוכלכת, יש כאלה שפה, יש כאלה ששם. מה הדבר הכי נורא? שאתה מתחיל לעבוד את הכוס, ולא להיות ער לתוכן. הלוא כשאני אביא לך כזה דבר, אתה מיד תסתכל על התוכן ולא על הכלי. שאל אותי, למה המים הם... יחזוב, תראה איזה כוס יפה הבאתי. מה זה קשור? תראה איזה כוס יפה הבאתי לך. כן, אבל המים הם קצת מלוכלכים. תראה איזה כוס יפה. כל מי שעסוק בעולם הזה בלסדר לו את הכוס ולקשט אותה, אמרתי לכם, זה מצחיק אותי. לפעמים הייתי מגיע לבתים שאנשים רעבים שמה, אנשים רעבים שמה, ולמכונית הוא קנה עוד אגזוז. וואלה, עסוק בלקשט את הכלי. עסוק בלקשט את הכלי. מה תפקיד האוטו? אוטו זה חמור שמביא אותך ממקום למקום, לא? כלי, מה? כן, מה זה? כלום. חמור. וואלה, מעולם לא שמעתי שעושים קוצ'י קוצ'י לחמור בגב, לא יודע מה אתם... וואלה, מפנק את החמור, מה? תן לו לאכול ויאללה. אז עכשיו, צובע את האוטו ומשקיע, עכשיו מילא הוא מבזבז כסף, הוא גם משקיע שעות באוטו. אותו דבר, כל אחד שמטפח את האישיות החיצונית שלו. איזה בגדים אני אלך, איזה זה אני אלך, איזה זה זה, לא יודע מה, כל דבר אחר. עסוק בכלי או בתוכן. אדם רוחני עסוק כל היום בבניין התוכן. תורה שאמרנו פה, זה המקום הזה שאתה עסוק בתוכן, ואתה מבין שהתוכן הוא אלוקי, ואתה רוצה כל הזמן לחשוף את התוכן האלוקי. כל הזמן לחשוף עוד ועוד ועוד את התוכן האלוקי. תראו איך הוא מסיים. נשמת כל חי, תברך את שמך השם אלוקינו. הנשמה כל הזמן רוצה לברך. אתם יודעים, הדבר הכי קשה זה לפעמים, כשלא נותנים לך להתבטא. מה אנחנו אומרים בעצם במודים? מודים דרבנן, מה זה? מודים אנחנו לך? אני לא זוכר. על שאנחנו מודים לך, על מה אנחנו מודים? אנחנו מודים לך על? שיש לנו בכלל את היכולת לתקשר איתך ולהודות לך. אנחנו מודים לך על זה שאנחנו מודים לך? זה כל כך עמוק. זה כל כך עמוק, כי כשאתה עסוק בעצמך, וואלה, זה בכלל צ'ופר שאני מתפלל, לא? וואלה, תקשיב טוב, אדוני. אני מתפלל פעמיים רצוף במנחה במניין. אתה רשמת, כן? יופי, תודה. הוא שמח מאוד שהתפללת היום, נכון? וואה, אתם לא יודעים איזה מסיבה הוא עשה שם, התפללת כבר יומיים רצוף, מתרגש. מה, התבלבלת לגמרי. מודים אנחנו לך על היכול בכלל להודות. אתם יודעים איזה קשה זה שאתה מקבל משהו ואתה לא יכול להודות? אתה מקבל משהו ואתה לא יכול להגיד? אני אומר לכל אחד מכם, הוא היה מקבל מתנה, והוא לא יודע ממי, זה היה לו קשה. למה זה קשה לך? הנה, קיבלת מתנה. למה זה קשה? אפילו טוב מזה, קיבלת מתנה, אתה יודע ממי? הוא אומר לך, אבל אני לא רוצה שדבר איתי עליה יותר לעולם.
היית מת לזרוק לו מילה, להגיד לו תודה. אני בטוח שלכל אחד מכם שהם נותנים עכשיו, הנה, קח מכונית, מכונית, אבל ביום שאתה אומר לי תודה, או רומז לי שאתה יודע שאני הבאתי לך את זה, או אומר את זה למישהו, או מדבר איתי על זה, או אפילו מעיד אל... היא נעלמת. זה קשה. תן להגיד, אני לא רוצה להיות מקבל, אני רוצה גם להגיד תודה, אני רוצה גם להיות... במילים אחרות, יצרת איתי קשר, נתת לי מכונית, ואתה אומר לי, אתה לא רוצה את הקשר חזרה? התפילה זה המתנה הכי גדולה. ריבונו של עולם מתקשר איתך, מחיה אותך. המתנה הגדולה שקיבלת זה היכולת להמשיך להתקשר איתו. כמו שלפעמים בטלפון, תראו שרק אחד מדבר. השני לא יכול להחזיר מילים. למה זה כל כך קשה? למי זה יותר קשה? לדוגמה, אני יכול לדבר ואתה לא יכול לענות. למי יותר קשה? זה שלא יכול לענות. למה? כי מה הוא? כלום. למה? הוא מדבר. הוא יודע ששומע. זה בדיוק התפילה. הוא מחיה אותך. היכולת לחזור זה התפילה. הוא מקשר אותך איתו. היכולת לחזור זה התפילה. היכולת לחזור, להתקשר, להתחבר, זה העומק של התפילה. מודים עליך, הוא לאחר שאנחנו מודים לך על היכולת הזאת להודות. לימוד תורה זה משהו אחר לגמרי. לימוד תורה זה לא נקודת הרצון. לימוד תורה זה נגיעה באש, נגיד את זה ככה. לימוד תורה זה כמעט, כמו בדוגמה שנתתי, זה התוכן. זה התוכן. תפילה זה עצם ההתקשרות. ושניהם עוד רגע תראה לו יכולות אחד בלי השנייה. טוב, שאלות, אני עובר לפסקה הבאה. מספיק לפחות נגנוב ממנה משהו, כן. נכון. כלומר, גילוי. עם 100% גילוי אלוקי. עם 100% רצון אלוקי. אין בה שום דבר אחר מלבד רצון אלוקי. אבל זה לא ריבונו של עולם. אני רוצה במבה, זה אומר שאני במבה? זה אומר שהבמבה זה אני? ריבונו של עולם רצה שתהיה אבן ונהייתה אבן. מה האבן הזאתי? 100% רצון אלוקי, נכון? ריבונו של עולם רצה כלב ונהיה כלב. מה זה הכלב? 100% רצון אלוקי. ריבונו של עולם רצה שולחן ונהיה שולחן. מה זה? 100% שולחן. ריבונו של עולם רצה שוקי ונהיה שוקי. מה שוקי? לא 100%. כי שוקי יכול לבחור כל רגע מה להיות. הוא עכשיו החליט להיות משה. והוא מחכה את משה. ומעתיק ממשה. הוא רוצה להיות משה. אז הוא לא 100% אלוקי. ויש לו את הבחירה החופשית לא להיות הוא. מה שאין לאף בעל חיים. שוקי בכלל רוצה להיות... איך אומרים את זה באישה? שוקי רוצה להיות שוקה, לא יודע מה זה, באישה, לא יודע מה. הוא עכשיו מנסה, הוא הולך לעשות ניתוח, להיות שוקה. לא, שוקה זה גם בן, לא, מה, לא יודע. שוקית. כן, בטח. הוא רוצה להיות שוקית, שוקית. לא יודע מה אתם... הוא רוצה להיות משהו. הוא לא 100% אלוקי. אבל זה שהוא לא 100% רצון אלוקי. יש לו את היכולת, זה הבחירה החופשית. בסדר? אין התפילה הבאה כתיקונה. חברים, אני תכננתי לגמור. אין התפילה הבאה כתיקונה. כלומר, אתה לא יכול באמת להתפלל בצורה טובה, בצורה מלאה. כי מתוך המחשבה שבאמת הנשמה היא תמיד מתפללת. כלומר, רק מתוך ההבנה שהנשמה היא תמיד מתפללת, הנשמה תמיד מתקשרת, הנשמה תמיד קשורה, ואתה במילותיך חושף את זה יותר ויותר. חושף יותר ויותר ומגלה יותר ויותר. אין התפילה הבאה כתיקונה, כי מתוך המחשבה שבאמת הנשמה היא תמיד מתפללת. הלא היא עפה ומתרפקת על דודה בלא שום הפסק כלל. אלא שבשעת התפילה מעשית, הרי התפילה הנשמתית התדירית היא מתגלה בפועל. וזה עידונה ועינוגה. עודה ותפארתה של התפילה שהיא מדמה לשושנה פותחת את עליה הנעים לקראת הטל או נוכח קרני השמש המופיעים עליה באורה ולכן הלוואי, זה ביטוי מהגמרא בברכות, הלוואי והתפלל אדם כל היום כולו. נחזור מההתחלה. אין התפילה באה כתיקונה. תפילה, אתה לא יכול להעמיד אותה על מקומה הנכון ולהבין בדיוק ולהתפלל רק מתוך המחשבה, כי מתוך המחשבה שבאמת הנשמה היא תמיד מתפללת. שהנשמה היא תמיד מתוך מסע ארוך של תפילה. ואתה כל הזמן בתהליך של תפילה, הנשמה בעצם כל הזמן מתפללת בצורה נסתרת.
ומה המשימה שלך, מה החיים שלנו, זה איך לחשוף את התפילה הגלויה. להוציא את התפילה הנסתרת של הנשמה שהיא כל רגע משתוקקת, ולבטא אותה במילים. כי מתוך המחשבה שבאמת הנשמה היא תמיד מתפללת. והלא היא אפה ומתרפקת על נודע בלא שום הפסק לה. סתם, תנסו לדמיין איזה... אדם בכלא שכל הזמן הוא חולם וחולם וחולם וחולם, רק לראות את אמא ולראות את אמא ולפגוש לסוף את אמא ולפגוש לסוף... הוא כל רגע חי את אמא. הוא כל רגע חי את אמא. ואומרים לו, אמא תבוא לבקר אותך מחר בבוקר. הוא... יש לו כל כך הרבה דברים, הביקור הוא רבע שעה. הוא רק רואה אותה, ואני רוצה להגיד לך, ואני רוצה להגיד לך את זה, ואני רוצה להגיד לך את זה, והביקור עוד רגע נגמר. אני רוצה להגיד לך את זה, ואני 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 רוצה להגיד לך את זה, נגמר הביקור. מתי? בצהריים עוד 10 דקות. בצהריים עוד 10 דקות. הוא כל הזמן מתכנן מה הוא יגיד, ואיך הוא יגיד, ואיך הוא רוצה להגיד, ואיך הוא רוצה מאוד מאוד להגיד, והוא כל הזמן בחיבור עצום. בחיבור עצום לאמא. אבל אם אין לו חיבור עצום לאמא, טוב, מה את רוצה? יכולה להביא לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה? מה הבאת לי? מה הבאת לי? אבל רק מתוך ההבנה שהנשמה היא כל הזמן בתשוקה פנימית גדולה, לתפילה גדולה, לחיים גדולים, ממש בהתרפקות גדולה אל דודה, אל עומק התפילה, אל חיבור על התפילה, אל ריבונו של עולם שיבוא ויעתיר עליה את כוחה של העצום, והיא מחכה לבוא ולחשוף, וכל רגע, אני אגיד ככה, המצב הנפשי של האדם צריך להיות שהוא מחכה לתפילה. הוא מחכה מתי תבוא. מי שלא מחכה לתפילה, ידע שהמצב שלו לא טוב. אפשר לתקן כל מצב, אבל תדע שהמצב שלך לא טוב. אתה מחכה, מתי תבוא תפילה? מתי יגיע לידי ואתפלל? מתי יגיע זמני להתפלל? אני מחכה לתפילה. אני מחכה לעמוד בתפילה, אני מחכה כבר לרגע הזה שבו אני יכול לעמוד ולשפוך את ליבי. לעמוד ולשפוך את ליבי וכבר לבטא את זה ולהתגדל עם זה ולהתעצם עם זה ולהופיע את כל כוחות החיים שלי ככה בצורה גדולה וגלויה.